אבל מי זאת? הלהיט הכי חם שיוצא לשוק אולי? אגר ברזילי. אגר ברזילי. אגר היא סמנכ"לית, אחת מהטובות. בשבילנו היא מקום ראשון סחורות ואהובות. סיגריה במשרד בשירותים ועל הגג. שחנה כבר תגיד לה שסגל פה נחנק. אגר ברזילי. תן לי עוד כיוון ואיזה בילבורד לנשנש. ותעשו את זה זריז, אני יוצאת כבר ב5. אגר ברזילי. אגר ברזילי. כשאגר עוזב את כל הלקוחות בוכים, כי מי עכשיו ידאג להם למה שהם צריכים? נויה מפורקת ועינת על הקרשים. לעוזי לא סיפרנו כי אנחנו חוששים. אגר ברזילי. עקבים 8 סנטים ומכנס עמוד מאור. בדנג'ן בקולנוע שאלוהים רק יעזור. אגר גם דיגיטל. רגע, את הדיגיטל הזה עושים אצלכם או אצלנו? אגר ברזילי. לפנק, לפנק, לפנק. פלוס! אגר היקרה, הפרעתי פה מהמון אנשים, ממך משום מה זה הכי קשה. אז תקשיבי גברת יקרה, זה לא מצחיק אותי, זה לא ישים, זה לא יעבוד, זה לא נכנס בכסף. הרעיון הזה שלך שאת עוזבת הוא לא רעיון כל כך טוב. איך עשית לי את זה? איך עזבת אותי, זונה? היא ראש קטן, היא לא פייטרית, אתה לא מרגיש שלא משנה מה יקרה, אתה לא תישאר שם לבד. מה, הבטחת לי ירים בגבוהות, יהיה מגניב, יהיה כיף, ואז הלך. אני מבקש שתחשבי על כיוון חדש ותחזרי אליי ב1 בפברואר עם משהו שישים ושאפשר לעשות לו דיגיטל. בן אדם מדהים ומיוחד ואת מנהלת מעולה. אחת המנהלות המעולות, הוותיקות, שדואגת להתעניין כל בוקר. הלב שלנו, הלב של מקיים, מחזיק עלינו את כל הלקוחות. בזמן קצר עשית דרך ארוכה מאוד, ישר לתוך הלב של כולנו כאן בדומינוס פיצה. אין מאושרת ממני על ההתאחדות בשנה האחרונה בינינו. זה היה כיף חיים. אגר, המון בהצלחה, אוהבים אותה. אגר, אין ספק שיהיה מאוד קשה למצוא את מי שיכנס הנעליים שלך במקומך. מאוד קשה. בכל מקרה, אנחנו מאחלים לך המון בהצלחה ותודה על הכל. האמת היא שאני מאוד עצוב, באמת אני עצוב, אבל אני שמח בשבילך, ואני מאוד אוהב אותך, ואני מאחל לך הצלחה, ונשיקות, נשיקות, נשיקות. אז אגר יקרה, לכי תהני, תעשי לך חופש תהי עם הילדים ותחזרי למקן, אנחנו מחכים לך. נשיקות מותק. תודה רבה גם על זה שדאגת להכניס את דומינוס פיצה עמוק לתוך הלב שלכם שם במכאן. יש משפט בתימנית מאוד מפורסם שאומר, אגר שיהיה לך מאוד בהצלחה, שזה בגדול אומר, אגר שיהיה לך בהצלחה. אני אוהב אותך מאוד, ואת מה שיש לי להגיד לך אני אגיד לך באוזן ולא למצלמה. נורא עצוב לנו, אוהבים אותה מאוד, נתגעגע אלייך, תבואי לאכול חזה עוף בצלחת, שיהיה לך זמן. אגר אהובתי, רציתי לומר לך תודה על מספר דברים שלמדתי ממך. גם להיות יפה וגם להיות גבר, אני קצת שוביניסטית. גם לרזות מלא בגלל מכן וגם לשמור על זה. להתלבש 1500 ימים בבגדים שונים, בכל 1500 הימים שעבדת כאן. להסתדר עם כל הכוח כי הוא לקוח, לאהוב את העובדים וגם לדעת לשחרר אותם, לגרום לאנשים לאהוב אותך ולהעריך אותך בלי טיפת חטופה. אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד, ואת תהיי תמיד שלי בכל מקום שתהיי. אבל אני בטוח שהיא תמשיך ותצליח בכל מה שהיא עושה, ושתהני ותבלי. תודה רבה לך על כל מה שעשית בשבילנו, ושיהיה בסחר. תוקה, כמה אני שמח שעושים סרט שרק את תראי. אז זה הזמן להגיד תודה על הלילות הארוכים שעבדנו ביחד, על הפגישות שאמרנו אני למיכל ואת לעמית, שדומינוס מבקשים להיפגש נורא מאוחר, ואז עלינו לגג. על הלילות הקסומים בלאונרדו פה ליד, ואת יודעת לאהוב גבר, את יודעת את העבודה, ואני אוהב אותך ואני לא אשכח את זה לעולם.
שומע אחי, הבעלה הולך לראות את זה. מה בעלה הולך לראות את זה? לא!